שלום לכולם, וחג שמח להילולת הארי הקדוש, ה' באב. הארי הקדוש הלך לעולמו שנת 1572 לספירה הנוצרית, ואנחנו עד היום בעצם ניזונים מאורו. ומגדולתו, שאם נסביר בקצת הסיפור, הארי הקדוש נולד בירושלים, אבא שלו מגיע מבריסק, היום זה בלרוס, אימא שלו מבור... מספרד, מאלה שהוגלו מספרד, יש לנו פה חיבור. ליטאי, אשכנזי וספרדי. כדאי שבבית תקפידו לסגור את המיקרופון שלכם. בהיותו בן שמונה, אביו של הארי נפטר, אימא שלו לא יכולה לפרנס אותו, ואחיה מזמין אותה לגור אצלו בקהיר, הוא המוכס הגדול של קהיר, ושם הארי גדל. Uh, כבר מגיל מאוד מאוד צעיר הוא uh, מתגלה כעילוי, גאון, לא משנה איך שתקראו לזה. כבר בגיל מאוד מאוד צעיר הוא כבר לומד, הוא יודע בעל פה את ה... הכל. חומש, נח, פירושים, גמרה, הלכות, הכל. ולימודי הקבלה. Uh, הרב של קהילת קהיר, הר הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, הופך להיות המורה שלו, ושם הוא לומד, יחד איתו הוא לומד. הארי גם uh, מתבודד, למשפחה היה אי על הנילוס, פשוט עבר לגור שם, הוא היה לומד כל השבוע, יוצא החוצה רק להצטרף למניין וחוזר בחזרה. Uh, ואז מסופר, ככה הוא מספר, שמתגלה לאבליהו הנביא ואומר לו, הגיע הזמן, או-טו-טו, הזמן שלך על הארץ, על כדור הארץ מסתיים, אתה חייב ללכת לצפת ותלמד שם את רבי חיים ויטל, והוא כבר יעביר את החוכמה הזאת לכל העולם, שזה מאוד חשוב. הארי עובר לצפת, הוא לוקח איתו כסף, הוא קונה מפעל, כמו רוב המקובלים של צפת, היו בעלי מפעלים של טקסטיל או סוחרים של טקסטיל. והוא משתקע בצפת, הוא לוקח את אימא שלו, את אשתו, הילדים, ושם הוא... ואז הוא מתחיל להופיע לרבי חיים ויטל בחלום ולדרוש ממנו, אתה חייב לבוא ללמוד אצלי. עכשיו, רבי חיים ויטל היה נחשב, היה אז בן 29, היה נחשב כאחד המקובלים הגדולים בעולם באותו זמן. וזה לא שהוא מקובל גדול, רוב המקובלים הכי גדולים בעולם יושבים בצפת. כלומר, לקבל, להיות חלק מה... וזה תזכרו, מאז תקופת המשנה, ואולי קצת, גם אחרי זה, התחלה של תקופת התלמוד, אין כזה ציבור של חכמים בארץ ישראל. כמו שבאותה תקופה זה פשוט... חוזרת התקופה הגדולה של אחרי חורבן בית המקדש, שאז המשנה, הזוהר, התלמוד, הכל מתחיל להיווצר שם, ופתאום גדולי, אם זה רבי יוסף קהרון נמצא שם, והרמ"ק, רבי משה קורטובר, כל העם, מי ומי בעצם הם יוצרים שם בצפת, בקהילה שלהם, סוג של התחדשות, שאי אפשר להכיר את, את עם ישראל בלי מה שקורה שם בצפת. שולחן ערוך, עם ישראל בחמש מאות שנה האחרונה, בלי השולחן ערוך, אי, אתה לא יכול, אתה לא, זה, זה לא עם ישראל. אי, קבלת שבת, לא היה קבלת שבת לא, עד התקופה. <תתפק> היו אומרים, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, שבת <ע seas> מלכתה, <עדי> וערבית. כל העניין של טקס, מזמורי תהילים, ענא בכוח, לך דודי וכולי, נוצר, רבי שלמה כבד זה, לך דודי, גם כן אחד מהתלמידים של הארי, זה נוצר שם, זאת אומרת, בעצם קורה פה את המצב שכאילו עם ישראל אחרי החורבן הנוראי של... תחשבו, יהדות ספרד, רוב היהודים בעולם חיו בספרד. זה היה, היהודים היו מבחינה מספרית אחוז גדול מ... עשרה, עשרים אחוז מתושבי ספרד. אוקיי, מדובר על קהילה שישבה שם ופרחה מאות שמי, שנים ברציפות והנהיגה את כל העולם היהודי. והחורבן של כל זה, ועכשיו, כמה עשרות שנים אחרי כן, עוד לא מאה שנה, מבחינה מספרית, עם ישראל לא מתאושש, אבל מבחינה רוחנית, ההתחדשות שקורית בצפת באותם שנים, אי אפשר לתאר, זה ממש, עם ישראל ממציא את עצמו מחדש. זה כמו אחרי חורבן בית שני, יש לנו שוב פריחה עצומה והתחדשות, שאפילו הרבנים בצפת, מחליטים לחדש את הסנהדרין, ומתחילים ממש להקים בית דין ו... רבני ירושלים לא הסכימו. כדי, אפשר להקים סנהדרין, בתנאי שכל הרבנים של ארץ ישראל מסכימים. רבני ירושלים לא... מי אתם בצפת? חדשים איפה? רק עכשיו הגעתם? זה... לא, לא, לא ניכנס לסיפור הזה. דווקא בצפת, מה העניין של הצפת? Uh, למה דווקא בצפת, uh, זהו, אחד הדברים, הנבואות של ה... של ביאת המשיח שיש בזוהר, מדברות קודם כל שכמו שמצפון תיפתח הרע, גם הטובה תבוא משם. כמו שמצפון התחילה הגלות, משם תתחיל גם הגאולה. צפת בגימטריה שער. שבעצם המשיח ירד מהר מאון יבוא לצפת, וככה תתחיל הגאולה. אוקיי? Okay. זה, ה... זה בצד הרוחני שלהם. בצד הגשמי, מי שמכיר את הסיפור של דון אגרציה ודון, ו... ודון יוסף נשיא, שבעצם היו משפחה של הנושאים מפורטוגל, שבונה את הבנק, אחד הגדולים ביותר, אם לא הגדול ביותר, באירופה, שמלווה לצרפת ולבלגיה ולספרד וכן הלאה וכן הלאה והם יורדים בסתר והם לאט לאט איכשהו מערימים על מלכי אירופה ועורקים לאויב הגדול הסולטן באיסטנבול והם באים, כלומר, הם היו בתוך עצרות מלכי אירופה, הם יודעים והם הופכים להיות היועצים של הסולטן הם הופכים להיות היועצים של הסולטן, איך, איך להתמודד עם אירופה, איך, לנ... איך לנצח את אירופה. הם עושים דברים מדהימים. שם אחד הסיפורים ש... שמכריחים את צרפת לחתום הסכם מסחר חדש, ש... וההסכם הזה נחתם בעברית להתנקם בצרפתים. הרי צרפת היה גירוש מאה שנה קודם. גירוש צרפת היה ב-1392 או 3700, משהו כזה. והם מכריחים את הצרפתים לחתום על הסכם. ההסכם הזה עד היום נמצא במשרד החוץ הצרפתי בעברית, שקובע תנאים הרבה יותר נמוכים. ובקיצור, אבל מה קורה? גם ביחד, דונה גרציה ודון יוסף נשיא, קונים בעצם הגנה ליהודים בגליל. דונה גרציה קונה את טבריה, שהייתה חרבה ובונה אותה, מקימה שם איזה עשרים ישיבות. מומלץ מי שמגיע לטבריה ללכת לבקר במוזיאון דונגרציה. הם בעצם מספקים הגנה של כמה עשרות שנים טובות ליהודים שפשוט אין התקפות, אין, הם מוגנים. ואז פורחת ה... וצפת הופכת מפלט. זה הצעד הגשמי של מה קורה בצד הפוליטי מאחורי הקלעים. בירושלים הם לא מעיזים, כי ירושלים אצל האסלאם אסור ליהודים להתקרב, זה... אתם לא... <laughs> הגליל, <laughs> לא, בסדר. <laughs> היו כמה תקופות של... שנתנו ליהודים בגליל. <laughs> אוקיי? נמשיך <laughs> הלאה. אז הארי מגיע לצפת, כמו שאמרנו, מתגלה לפני רבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל בכלל חושב, <laughs> מי זה הכלומניק הזה שהגיע ממצרים ובא לגור אצלנו? מה הוא יודע? ואז הוא בא אליו לנסות אותו, שואל אותו שאלה, על איזה קטע בזוהר שחכמי צפת עובדים נורא קשה כדי לפענח, והארי פשוט מפרש לו את הקטע הזה, והוא בהלם. הוא בא אליו עם עוד קטע בזוהר. ופשוט רבי חי ויטל אומר, אז, אז הוא לא מבין אי, אי, מאיפה, איך הגעת לזה? אנחנו פה קבוצה של המקובלים הכי גדולים בעולם, ואנחנו לא מצליחים לפענח ביחד, ואתה ככה, שולף את זה מהשרוול, בלי הכנות. הרי אחר כך אומר לו, אני פשוט התאמצי יותר מכם. <laughs> ואז תוך זמן קצר הארי הופך להיות למנהיג המקובלים של צפת. עכשיו תבינו, זה מנהיג המקובלים של צפת, זה לא כמו בחסידות, ש, שמישהו עלה והפך לבעל שם טוב, הוא היה מנהיג שלו, היה קודם מורה של תינוקות, והפך להיות ל... למצ... מגיד פופולרי לעמך, פה אנחנו מדברים, הארי לא מתעסק עם העמך. הארי מסתובב רק עם המקובלים הכי גדולים בעולם. ואותם אנשים, לא כולם יכלו, למד, גם היו עוד חכמים עצומים, כמו העל שלך הקדוש. אחד מהחכמים הכי גדולים. והוא רוצה ללמוד עם הארי, והוא אומר, אני לא יודע אם אתה מוכן לזה. הוא לא נותן לכל אחד לבוא ללמוד איתו, היה לו מקסימום עשרים ומשהו איש שלמדו איתו. והיו עוד שעמדו בתור ורצו. ויש את הסיפור על אשר חגותו, שאתה יודע מה? אתה רוצה ללמוד איתנו? אנחנו הולכים לפני קבלת שבת, לקבל את השבת בשדה. תשב, תחכה לנו ביציאה, וזה אם, אם תראה אותנו ותצטרף אלינו, סימן שהתקבלת. והוא יושב כולו בהתרגשות, ורגע לפני שמגיעים הוא מתנמנם. הם הולכים, עושים קבלת שבת, שהם חוזרים, מעירים אותו שלא יפסיד את התפילה בבית הכנסת. הוא לא יכול להצטרף. לא כולם, הוא לא נתן לכולם אפילו להצטרף. כלומר, זה שגדולי המקובלים בעולם מכתירים אותו שאומר הבית יוסף, רבי יוסף קארו, על כל רב בישראל, בכל הדורות, תמיד יהיה מישהו שיגיד שלא כדעתו, דעתי כך וכך. לגיטימי. לא יהיה מישהו שיעז להגיד את זה להרי. שתבינו, הבית יוסף, הרבי יוסף קארו, הוא נחשב לאחד מגדולי ישראל כבר עוד לפני שהארי נולד. כלומר, הארי היה, היה ילד לידו, והוא יגיד כזה דבר על הארי, שהוא לא, לא יעיז מישהו שלא כדעתו דעתי. לא על הארי. קוראים לו הארי, שזה ראשי תיבות, האלוקי רבנו יצחק. נראה לכם שיהודי מסכים לקרוא ליהודי אחר בשם כזה? זה צריך להיות מישהו ברמה של... שיהודי יסכים לקרוא ליהודי אחר, אלוקי, האלוקי רבנו יצחק. זה, כלומר, האורח חיים שלו, צורת החיים שלו, הצורה שהוא לימד וכולי פשוט קנו את כל ה... רק הסיפור, הוא כשהוא מתגלה לרבי חיים ויטל, עברו כבר כמה חודשים מאוד יקרים, ומהרגע ומה... שהוא מתגלה לרבי חיים ויטל, עד שהוא נפטר מהעולם, עוברים שמונה עשר חודש. כל הידע שנקרא תורת הארי, זה שמונה עשרה חודש שהוא לימד את התלמידים שלו. שעד היום, אני לא חושב שיש מישהו, שמסוגל להיכנס לעומק כל הכתבים שלו, אולי הרבי אשלג, אני לא יודע, הרשש. זה, מה? לא, יש הרבה יותר. הלכו לאיבוד, יש יותר מ-20 קרחים, ויש עוד כאלה שעוד לא מכתבי יד, ויש כאלה שהלכו לאיבוד ומחפשים אותם עדיין. זה לא, זה לא פשוט. מה? הארי לא תקים הארי לא כתב כלום. הארי לא כתב, אולי מסוגל. רבי חיים ויטל והתלמידים שלו כתבו, רבי, רק, רק שהחוק שה, היה שרק רבי חיים ויטל רשאי לכתוב, כמו שאצל רבי שמעון רק רבי אבא כתב. ברור שרבי שמעון אומרים שזה התגלגל בארי, ורבי אבא בחיים, רבי חיים ויטל. אבל עוד כמה ניצוצי נשמות היו שם, הוא לא היה רק זה. וגם כל יתר התלמידים שכתבו, רבי חיים ויטל החתים אותם שרק הוא יכול לפרסם את זה, כי הרי אמר, רק הוא יודע, ידע איך לכתוב את זה נכון. וזה לערוך את זה, זה לקח שנים, עשרות שנים לקח לערוך את זה, לכתוב, כי לכתוב את זה בצורה שהיא מסודרת, למרות שהוא כתב את זה מבולגן. כמו הרבה ספרי מקובלים שכתובים בכוונה מבולבל, כדי ש... כי מי שלא ממש מקובל אמיתי, ילמד את זה, ויתבלבל. רק מי שהוא מקובל אמיתי, יהיה מסוגל לראות איפה בלבלו בכוונה. <laughs> <laughs> <אה, לא, זה הרבה יותר. כלומר, זה מופיע, דרך אגב, גם הפרסומים יש בזוהר, למשל, תיקוני זוהר, יש הרבה דברים. שהם כתובים בצורה שהיא נראית, מה, זה בכוונה כדי שלא, כדי לבלבל את האנשים הלא ראויים, אוקיי? Okay. Okay. Uh. רק רבי אשלג, שבא במאה, במאה הקודמת, וכתב את הפירוש תלמוד עשר ספירות על כתבי הארי, ומה שהוא עושה, הוא חוטא חתיכות, מדביק אותן בחזרה. וזה נראה כאילו זה הטקסט המקורי. כלומר, הוא סידר את זה. יש המון דברים על הארי הקדוש, אבל, אבל קודם כל המיוחדות, כלומר, הגיע לעולם בן אדם, שעם ישראל במשבר ובפוסט-טראומה נוראי, שפשוט רואה מה שנקרא, יש לו השגה. מה זה השגה? מה זה השגה? השגה זה אדם... שהוא פשוט, הוא רואה, מי שראה את הסרט מטריקס, הוא רואה את המטריקס. הוא כבר לא, הוא לא רואה כמו שאנחנו רואים, הוא רואה לאן שהוא לא מסתכל, הוא רואה איך זה באמת בעולם האמיתי. להגיע להשגה, בן אדם צריך להתפשט מלבושי החומר, כלומר, הרי היה עושה הרבה תעניות, הוא היה מסתגר, לא כל קולאים שהוא התבודד מהציבור. כל העניין שהוא היה עושה הרבה מדיטציות, כל העניין שהוא, שהוא היה לומד, ובעיקר ששאלו אותו, איך זה יכול להיות שההבנה שלך בזוהר, הוא אומר, כל כך גדולה, הוא אומר, אם אני הגעתי לפסוק בזוהר ולא הבנתי, אני התפללתי ובכיתי והתחננתי עד שהם הרשו לי להבין את זה. אתם אף פעם... לא ניסיתם ברמה הזאת, אצלי זה היה... כלומר, זה לא שהוא קיבל את זה בחינם, מצד אחד. מצד שני, להיות עם כזאת מוטיבציה, זה לא, זה לא פשוט. כלומר, כשאתה מסתכל ושומע על הארי הקדוש, ואתה אומר, לא, מגיע לנו עכשיו כזה אחד שיסדר לנו קצת את הראש, שקצת יסדר את חכמי ישראל באיזשהו מקום במקום, קריאת כיוון של חבר'ה, קצת ירדתם מהפסים. איפה, איפה, איפה חוכמת הקבלה ואיפה חוכמת הפנימיות וכן הלאה. למרות שהתורה שלו היא מאוד ברורה. כתבי הארי, זאת אומרת, מה שרבי חיים ויטל כותב, אנחנו קוראים ואנחנו מבינים. חבר'ה, זה נכתב במאה ה-16. כלומר, כל אלה שאומרים, אלה זה בן יהודה, עד אז לא דיברו עברית. איך מישהו שלא מדבר יכול לכתוב כל כך הרבה ספרים בעברית? איך הם תקשרו ביניהם? בעברית, הרי בין, בין התלמידים של הארי, היו אשכנזים, היו ספרדים, היו מתימן, היו מפה, היו משם. באיזה שפה? הייתה שפה אחת שכולם הבינו. רק אחת, עברית. הוא לא לימד בלדינו, למרות שהוא ידע לדינו. כי אצלו בבית דיברו לדינו. הוא לא דיבר בלדינו, הוא מזכיר מדי פעם, יש איזה קטע שהוא מדבר על עשבי מרפא, ואז הוא מזכיר את השמות של הסבים בלדינו או בערבית. זהו. אין ב... בה... בכתבי הארי לדינו. למה? כולם, הם תקשרו ביניהם בעברית. אבא שלו דיבר יידיש, אוקיי? <laughs> <Okay. laughs> הוא היה מתפלל את התפילות של ימים נוראים אצל האשכנזים. למרות שאת יתר התפילות התפלל אצל אמא הספרדים. היה יותר נוח. אבל אה, עוד מהפכה עצומה של הארי, וצריך לזכור, נוסח הארי. באותה תקופה עם ישראל, ב כמו שאמרנו, פוסט-טרווה נוראי. עכשיו, היו, זה היה אחרי גירוש בריטניה, גירוש צרפת, צרפת גירוש אה, ספרד, אחרי כן הרבה יהודים ברחו, לא גירשו אותם מפורטוגל, אילצו אותם להתנצר, אוקיי? אבל הרבה הצליחו לברוח, ולאט לאט התחילו, אה, ואחרי זה הספרדים כבשו את אה, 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 סיציליה וחלקים מאיטליה ואיפה שהם שלטו, שוב גירוש. ויהודים התחילו לאט לאט לה... להבריח את הגבול. יש כאלה שכבר דור שלישי, אחרי ההמרה בכוח לנצרות, הגיעו ומגיעים לצפת. הם כבר לא יודעים איזה נוסח ההורים שלהם התפללו, כי ההורים שלהם לא התפללו. הסבא שלהם התפלל, אבל ההורים שלהם לא התפללו, הם כבר לא יכלו לא, להתפלל. לא, לא הם רק ידעו שהם יהודים, בקושי ידעו להדליק נר שבת וכל מיני דברים כאלה בסתר. אוקיי? אז הם לא יודעים איזה נוסח הם שייכים. וגם כן, היו נוסחים, היה נוסח אנדלוסיה, ונוסח קטלוניה, ונוסח רומא, ונוסח... ו... והכול מבולבל, ואיפה תמצא עכשיו מניין לכל נוסח, לא בכל מקום אפשר למצוא מניין. ואז ההרים הוריד, שתחשבו איזו מהפכה. הוא אומר, יש נוסח 13. זה הנוסח שמתאים לכולם. אסור ביהדות להחליף נוסח. אה, אתה יכול, אתה רע לפני בית דין וכולי וכולי, אבל לא מחליפים נוסח. מה שההורים שלך התפללו, מה שהסבים שלך הפנתה, נשאר בנוסח הזה. אבל איך תגשר על הסיפור הזה, שיש כל כך הרבה נוסחים עכשיו, ואי אפשר לשמור את ה... אנשים גם לא יודעים מה הנוסח שלהם. ואז הארי בונה את מה שנקרא נוסח הארי, שזה בעצם הנוסח האחיד שכל יהודי יכול להתפלל בו. מכל משנה מה הרקע, אתה יכול להתפלל נוסח הארי. מה שהיום אנחנו, זה שקוראים לזה נוסח הספרדים ועדות המזרח, זה נוסח הארי. זה נוסח הארי. כלומר, פעם, מה שהיום נקרא ספרדים, זה היו המון נוסחים. וזה שממרוקו שפ... ועד, אה, ועד אה, אפגניסטן יש אותו נוסח, פחות או יותר. יש יש, נשארו קהילות עם נוסחים ישנים יותר, אבל זה נדיר. סך הכל מסתכלים על הנוסח ממרוקו ועד אפגניסטן, כמעט אותו דבר. זה נוסח הארי. הוא הצליח לעשות מהפכה, שאולי עכשיו בארץ הגיע הזמן שיתחילו לעשות גם כן, לעבור גם כן לנוסח הארי. שזה בעצם יפתור הרבה בעיות, אבל בואו לא ניכנס לזה עכשיו. אבל תחשבו איזה העזה, שמישהו יבוא ויעשה את זה, וזה יתקבל, והוא כל הנוכחות שלו, בנוכחות שלו, ברמה, גם ההלכתית, וגם הקהילתית, וגם ה... של מבחינת חוכמת הקבלה, נוכחות של בן אדם 18 חודש, ואיזה, לשנות את הנוסח של, של חלק גדול מעם ישראל, באותו זמן זה היה רוב עם ישראל, ולפתור להם את הבעיה, כי בהלכתית, מה הנוסח? ויש בשאר הכוונות ובשאר פריס חיים, יש ממש הגאות, ככה כותבים, לא ככה, ככה מתפללים, לא ככה. זה הנוסח, זה טעות, זה התבלבל, זה, זה, זה מתאים לכולם. כך וכך מילים, כך וכך אותיות, בקטע הזה, בקטע הזה. זה איזה... וואו! זה איזה עוצמה. <עכשיו> היו סידורים? היו <עכשיו> <עכשיו> הסידורים הראשונים הודפסו בערך בתקופה שערי נולד. 1530 וכולי. בדרך כלל באיטליה, רוב הסידורים הודפסו בסונצינו או במנטווה, אה, מנטווה או בפדובה וכן הלאה, ושם הם הודפסו. היו נוסעים מצפון אפריקה, מכל הזה, והיו מדפיסים באיטליה, מביאים את זה הביתה. רק יותר מאוחר פתחו דפוס, הדפוס הראשון ב, במזרח התיכון נפתח בצפת. בראשון במזרח התיכון היה בצפת. כן, כן, אנחנו... רק שנייה. אוקיי, okay. ב-1984 חופרים בצפת מישהו מרחיב את הדירה שלו. הנה. מישהו מרחיב את הדירה שלו, וכמו שבצפת זה קורה הרבה, הוא פשוט פותח, מוריד לכלוך וכולי, נפתח לאיזה חדר ועוד חדר וחדר, הוא מוצא שם המון כתבים, ובתוכם מוצא בכתב יד מישהו צייר את האריזה הזאת. אוקיי? איך אתה יודע שזה אמיתי? הביאו את זה לבבא סאלי, שעשה שאלת חלום, ואישר שהתמונה היא אכן, שענו לו מהשמיים, שזאת התמונה של הארי הקדוש. אוקיי? זה הקבר של הארי הקדוש, שנות ה-90. ברקע אתם רואים את שתי הפסגות של הר מירון. ממול רבי שמעון בר יוחאי, המקווה של הארי, זה בית הכנסת של הארי ב-1911, איך הוא נראה? זה 100 שנה יותר מאוחר, עשו ברשות העתיקות, עשתה שימור, כי פשוט האבנים, האבנים הגליליות, הן לא כמו האבנים של ירושלים, הן רכות ומתפרקות. למה הצבע הכחול, צבע הכחול הוא סמל של רוחניות, סמל של השמיים, סמל של הגנה, סמל של שמירה, לכן מופיע בגליל, אנחנו רואים הרבה קברים ובתים ומקומות שצבועים בכחול, דווקא בכחול הזה, שקצת דומה לתכלת של הטלית והציצית. זה בתוך הבית כנסת של הארי, עכשיו צריך להבין, זה מה שידוע היום בתור בית כנסת הארי הספרדי, זה לא הארי בנה אותו. זה בית כנסת מהמאה ה-13, 12-13, שהיה נקרא בית כנסת אליהו הנביא. הארי היה מתפלל שם, בבית הכנסת הזה, שהיה בית כנסת ספרדי, ואחרי, הוא היה מתפלל ולומד שם, בבית כנסת הזה, יש את החדר ששם אומרים, הארי היה לומד ושם היה גילוי אליהו, להיכנס לחדר הזה זה, בכלל בית כנסת זה מאוד מיוחד, ואחרי שהארי נפטר, התחילו לקרוא לו בית כנסת הארי. זה בית כנסת הארי הספרדי. עד היום, המשפחות שמנהלות את בית הכנסת זה אותן משפחות, צאצאים של המשפחות שניהלו, שניהלו את הבית כנסת הזה בזמן הארי. עד היום. למרות שמנסים כל הזמן, כי זה חתיכת נכס, זה סוג של בית מקדש, הבית כנסת הזה. מה? זה אוצר לאומי. יש לי, ש... <אז> יש לי שאלה. כן. אני אה, כמה פעמים הייתי שם בתפילות של ראש השנה, הם לא מתפללים כמו שאנחנו אצלך נגיד מתפללים עם הכוונות והשופר, זה לא, הם לא, שאלתי שם את ה... הם לא. הוא אמר שזה לא. הם משפחות, הם משפחות פשוטות של כולם שם, חשמלאים, אז... <laughs> אנ אנשי עמל וכולי, הם לא מקובלים. הם פשוט מחזיקים את בית הכנסת בתור מורשת. זה לא בית כנסת של מקובלים. כל מיני הם ניסו להשתלט עליו וכולי, הם, ברוך השם, משאירים אותו כמו שהוא. אוקיי? כי זה לא, הם משאירים אותו, הם מתחזיקים את בית הכנסת, וכל עם ישראל יכולים לבוא ולבקר. שזה מה שחשוב פה. אבל זה לא, זה לא בית כנסת של מקובלים. צודקת. זהו תמונה גם כן, 91, של השקיעה, שכאשר בית הקברות היה... קצת פחות, הנה, היום זה כבר נראה אחרת. זה לא כל כך רומנטי כמו שאז, למרות שיותר קל לגשת. מי שקבור לרגליו זה הרמק, למרות שהרמק נכתב, נקבר לפניו. רבי משה כדובר, שהוא היה ראש המקובלים, מימינו, רבי שלמה אלקווץ, אחד עודי, אוקיי? ועוד... תלמידים שלו קבורים סביבו. גורי הארי, לא, לא כולם, הרבה מגורי הארי יצאו לכל העולם להפיץ את הבשורה. וגם בית הכנסת. במקום שהארי היה עושה קבלת שבת בשדה, ליד זה הקימו בית כנסת אשכנזי, שזה נקרא בית הכנסת הארי אשכנזי, אוקיי? זה... פה הארי אף פעם לא התפלל, כי את הבית הכנסת הזה בנו אחרי שהארי נפטר, הלך לעולמו. זה מהמגדל של ההיבה בבית הכנסת הארי הספרדי. זה חדר הלימוד, ששם אנשים נכנסים מדלקים נרות, זו הייתה תקופה שזה היה נעול, לא תמיד פותחים את זה. זה מהכיוון, משם, ממול זה הר מירון, בקבר רבי שמעון. Uh, זה כתב יד רבי חיים ויטל, שער המצוות, תראו איזה כתב מדהים, כאילו זה במודפס יש לנו פה ספר מבוא שערים, אחד מהשמונה שערים של רבי חיים ויטל, זו הדפסה קצת יותר מודרנית, עם ההגות מראי מקומות של רבי אה, הרב בנדווין, ספר הגלגולים, יש שער הגלגולים ויש ספר הגלגולים. זה הודפס בפרנקפורט. אוקיי, ואנחנו במצגת הלא נכונה. רק רגע, נעבור למצגת עם קצת טקסט.

אוקיי, okay, ופה אנחנו נכנסים לדברים של רבי חיים ויטל בשאר ההקדמות שלו. עוד פעם, לא כל, מה שנקרא כתבי האר"י, חלק מזה זה רבי חיים ויטל, אבל היו תלמידים אחרים שבסופו של דבר לקחו כתבים, זה סיפור, רבי חיים ויטל נורא פחד שזה יצא מהידיים שלו, ויום אחד היה חולה, שיחדו את אח שלו, שיוציא לרגע את הכתבים. הושיבו מאה סופרים, זה 600 עמודים. מאה סופרים שכל אחד יעתיק שישה עמודים, ואז החזירו את זה בלי שהוא ירגיש לתוך הסיפורים, כלומר, חרדו שזה ילך לאיבוד. את אחד מהטקסטים האלה של ה-600 עמודים אני החזקתי בידיים. זה, זה, זה סיפור שזה, לא יודע, איזה סקנדל, שמישהו פרטי מחזיק בזה. הוא מנסה למכור את זה כבר כמה שנים, והמחיר עולה. זה כבר עשרות מיליונים, ואנשים סוחרים רוצים לקנות את זה כדי למכור כל דף בעשרות אלפי דולרים. שזה... זה זה, זה צריך לשבת בבית הספרים הלאומי. יעד המגילות הגנוזות, ליד הכתר, אסור שזה יסתובב, אנשים פרטיים שרוצים לעשות מזה מסחרה. מבהיל. אוקיי. Okay. אומר, כותב ככה רבי חיים ויטל, והנה היום אביע חידות ונפלאות, תמים דעים, כי בכל דור ודור הפליא חסדו איתנו, אל השם ויער לנו, על ידי השרידים אשר השם קורא בכל דור ודור כנזכר. וגם בדורנו זה, אלוהי הראשונים והאחרונים, לא השבית גואליסט מישראל. ויקנא לארצו ויחמול על עמו, וישלח לנו עיר וקדיש מן שמאי אנכית. מישהו שפשוט הורידו אותו מהשמיים. הרב הגדול, האלוהי, החסיד, האלוהי, תשימו לב, כבר מופיע. החסיד, מורי ורבי, כבוד מורינו הרב רבינו, יצחק לוריה אשכנזי, ז"ל. מלא תורה כרימון, במקרא, במשנה, בתלמוד, בפלפול, במדרשים והאגדות, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, בקיא בשיחת האילנות, בשיחת עופות, בשיחת מלאכים, מכיר בחוכמת הפרצוף. הנזכר ברשב"י, בפרשת ותת יחזה, שזה פרשת יתרו. יודע בכל מעשה בני אדם, שעשו ושעתידים לעשות, יודע במחשבות בני אדם. טרם יוציאו מן הכוח אל הפועל, יודע עתידות. וכל הדברים האהובים בכל הארץ. ולמה שנגזר תמיד בשמיים, יודע בחוכמת הגלגול, מי חדש, מי ישן. ואיפה האיש ההוא, באיזה מקום תלויה באדם הראשון ובאדם הראשון התחתון, יודע בשלהבת הנר ושלהבת ולהבת אש, דברים נפלאים. מסתכל וצופה בעיניו נשמות הצדיקים הראשונים ואחרונים. הוא מתעסק עמהם בחוכמת האמת, מכיר בריח האדם כל מעשיו על דרך ההוא ינוקה פרשת בלק. שמסופר על הינוקה פרשת בלק, דרך אגב, מופיע אצל רבי אשלג, בפירוש הסולם, שהרי אין לספר דברים אה, זוהר. הוא, אבל הוא כותב שם, אומרים שמאמר הינוקה פרשת בלק, זה שייך לפרשת דברים. ושם מסופר על הינוקה, שהיה ילד שהיה עילוי עצום, ובאו אליו שני חכמים, והוא אומר, אומר לאמא שלו, אסור לי לך לשבת איתם, הם לא אמרו קריאת שמע היום. איך אתה יודע? זה מריחים את זה מהבגדים שלהם. הם לא אמרו קריאת שמע. שהארי היה, היה לו את היכולת הזאת. וכל החוכמות הנזכרים היו אצלו כמונחים בחיקו בכל עת שירצה, בלתי צריך להתבודד ולחקור עליהם. ועיניי ראו ולא זר, כלומר, רבי חיים ויטל אומר, אני ראיתי את זה, זה לא שמישהו סיפר לי. דברים מבהילים לא נראו ולא נשמעו בכל הארץ. מימי רשב"י עליו השלום ועד הנה. וכל זה השיג שלא על ידי שימוש קבלה מסי, הוא לא עשה את זה בכישוף. הוא הגיע לדברים האלה כי איסור גדול יש בשימוש שם. הראי היה נגד קבלה מסי. אמנם כל זה היה מעצמו על ידי חסידותו ופרישותו, אחרי התעסקו ימים ושנים רבים בספרים חדשים, גם ישנים. בחוכמה הזאת, ועליהם הוסיף חסידות ופרישות וטהרה וקדושה, היא הביאתו לידי אליהו הנביא. שאליהו הנביא היה מלמד אותו כמו את רבי שמעון בר יוחאי. שהנגלה אליו תמיד, הוא מדבר עימו פה אל פה ולימדו את החוכמה. וכמו שהראה לרבת ז"ל, רבי אברהם בן דוד מפוסקירס, הוא חי כמה מאות שנים קודם לכן, בשם הרי קנאתי, ואף אם פסקה נבואה, רוח הקודש על ידי אליהו ז"ל לא פסק. כמו שהובא בפסוק בנביאים, הפסוק הוא דבורה, אישה נביאה. תנא דבר אליהו, מעיד אני עלי שמיים וארץ, הן איש או אישה, שזה נאמר, אם אפילו עבד, אפילו שפחה, הכל לפי מעשיו, מיד רוח הקודש אורה עליו. כלומר, אם אדם באמת ובתמים עובד ומתחייב ומנקה את עצמו, מזכך את עצמו, תשרה עליו רוח הקודש. ועל דרך זה הזכירו גם כן שם על פסוק ואלה דברי דוד האחרונים היו שם. גם נזכר בהקדמת התיקונים בכתיבת יד, וזה לשונו, ואנת אליהו עתיד להתגליה בסוף יומיה. הרי תיקוני זוהר, זה איך זה, אחד ה... מה הקטע הכי מפורסם בתיקוני זוהר? פתח אליהו, נכון? כלומר, מי מדבר שם? זה, זה רבי שמעון עם אליהו. חלק גדול. זה... אליהו. ויהיה הנביא. כשאליהו הנביא עתיד להתגלות בסוף הימים. ויתמן דעתי להתגליה לאפין באפין, ויהיה מישהו שהוא יתגלה עליו פנים בפנים. ויתמן דעתי להתגליה לבית מירו בעין השכל דיני. ויהיה מי שיתגלה לו בעיני שכלו. והנה מלבד החקירות והניסיונות והמופתים, אשר ראינו בעינינו מן הרב הנזכר ז"ל. הנה הדרושים והדברים עצמם אשר בחיבורי זה יעידון ויגידון. וכל רועיהם יכירום, כי דברים עמוקים ונפלאים כאלה אין יכולת בשכל אנושי לחבר, לחבר אם לא בכוח השפעת רוח הקודש על ידי אליהו ז"ל. כלומר, מה שהאר"י עושה, הוא פשוט מגלה איך העולם בנוי. הרי להגיע לזה אפשר מהזוהר. לא בדיוק. כלומר, אתה מבין, יש לך מושג. אבל הזוהר לא כתוב בצורה של טקסטבוק. זה רגל פה, יד שם, אוזן פה, עין שם. בכוונה. האר"י עושה סדר. גם כן, רבי חיים ויטל כותב את זה עם בלבולים. שמי שלא ממש אמיתי, הוא, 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 הוא ייפול בזה. אבל... מה שהארי הקדוש משאיר, זה, זה, על איך הייקום בנוי, איך הוא עשוי מבחינת כל הסיפור של הבריאה. מה? כן, מעשה בראשית, ולפרש את הזוהר. כאשר במשך דורות אמרו, אה, תורת הארי והזוהר זה ממש שני דברים שונים, עד שברבי אשלג, ורבי אשלג כותב את פירוש הסולם, ו... מחבר בין שניהם, כמו שאף אחד לא עשה. אבל רבי אשלג אומר, אני לא כתבתי את פירוש הסולם, הארי הכתיב לי. ומי שראה, אני ראיתי את הכתבים, כתבי היד של רבי אשלג של הזוהר, זה נראה כמו הכתבה. אין מחיקות, כותב תרגום ופירוש. נכון? יש צורה שבן אדם, כותב, גם אם הוא כותב, לפעמים הוא כותב דברים ופתאום רואים שהוא כתב, והוא לא מכניס אותם. הוא עושה סוגריים, הוא אומר, זה דברים שאולי הכתיב לי, אני לא יכול למחוק את זה, הוא לא מוחק. הוא לא מוחק. זה נראה כמו כתיבה תמה. הוא היה יושב, פגשתי פעם את הבת של רבי אשלג בקבר. ימה שלקראת סוף ימיו, היה לו דלקת פרקים, הוא היה קשה לו להזיז את האצבעות. אז היו שמים לו כרית, והיו דוחפים לו את העט ביד, הוא היה דוחף את היד וכותב ככה. כדי להספיק, לסיים את, ה את הפירוש של הזוהר. ולמנה הלישת ליבך, אל אשר תמצא בקצת ספרי המקובלים המחברים בפעיון שכלם האנושי. הכין לך דרך, והשכילך בדרך זו, תלך באורח מישור. הנה החוכמה הזאת הייתה נגלית בעתגליה, עד פטירת הרשב"י על אבא שלו. מה שכתוב בזוהר, בדור של רבי שמעון אפילו ילדים. תלמידי בית רבן ידעו את כל הסודות, שמסופר שהנה, למשל, הינוקה, והיו הולכים בדרך, ילדים האימאים עוברים בית הספר, תגיד לי, מה, מה אתה אומר על הפסוק הזה? והם היו אומרים דברים נפלאים, זה מופיע בזוהר. ומאז ואילך נסתם חזון, כנ"ל מאותו המאמר דפרשות ויחיד, דף רישי"ז, עמוד א', כאשר ראה בחיזיון חלומו רבי יהודה לרשב"י, דף הסליק על דלת גדפין, שעלה על ארבע כנפיים מתקנן וספר תורה עם ואיתו ספר תורה. ולא שווה כל ספרי רזין אלאין ואגדת דלסה סליקלון בעדי. ואמר ודאי מדי שכיב רבי רשבי חוכמתה הסתלקת סלקת ברגע שרבי שמעון הלך לעולמו החוכמה הסתלקה סלקה מארץ. ולא השתער בעלמא בר כמעד הכתיב, כך צנצנת אחת למשמרת. שזה נאמר על המן, צנצנת אחת תשמור, זה הזוהר, זה צנצנת למשמרת. מהימים האלה שהשמיים שה... היו פתוחים. ועל זה אנחנו חיים עד היום. וכל אחד מהחכמים היהודים בחוכמה הזאת מאז ואילך, היו עוסקים בה בהסתר גדול, לא באיתגליה. לא היה מגלה אותה אלא לתלמידו היחיד בדורו. לכן גם את הזוהר לא עשו אה, חתימה של הזוהר כמו שהיא חתימה של המשנה, כי אותם חכמים המשיכו להוסיף חלקים בזוהר. כי יש חלקים בזוהר שכתוב שם, מופיעים שם שמות של המוראים. כי פשוט, זה לא היה, זה היה בידיים של מעטים, לא היה חשש שיוסיפו אנשים לא נכונים את העוד מילים. ולא היה מגלה אותה לתלמידו היחיד בדורו, ואף זה בראשי פרקים, מפה אל פה, מגלה תפר ומכסה אלף טפחים. והייתה החוכמה הזאת מתמוטטת ומתמעטת והולכת מדור לדור עד הרמב"ן ז"ל, אחרון, המקובלים האמיתיים. והיום, אבי החידות, כלומר, מה הוא אומר פה? שכל המקובלים שהם הרמב"ן עד הארי, הם לא מקובלים אמיתיים. כלומר, ברגע שבאה השיטה של הארי, השיטה לוריאנית, בטלו כל השיטות שלפניו. של יש הרבה אנשים שאוהבים כל מיני, להכניס ג'קטיליה והרמק וכולי. לא, זה לא מתאים ל... לה... זה השיטה הלוריינית. וכל חכמי ישראל כמעט קיבלו אותה. כלומר, באופן, מה שנקרא, אני לא מכיר היום על מישהו מחכמי ישראל המוכרים והמוארכים וכולי, שאומר, לו, לא, יש שיטות אחרות. אין כזה דבר. תחשבו איזה עוצמה. זה היה חייב להיות משהו אדיר. <תאר> מה? כן, תורת הארי או הקבלה הלוריאנית, אין קבלה אחרת. הרי כל החסידות, החסידות של הבעל שם טוב וכל אלה שאחרם, מבוססת על הקבלה הלוריאנית. אם תלכו לכל השיטות, אם זה תלכו ל, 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 לגור, אספת אמת וכולי, כל ואו תלכו ללובביץ'. חב"ד, יש כל מיני, כמה סוגים של חב"ד. אה, חב"ד, הכל מבוסס, אתה לא יכול להבין את הספרים שלהם בלי הקבלת הארי. התפארת שלמה, נועם אלימלך, אין, זה לא, אתה לא יודע קבלת הארי, אתה לא יכול להבין על מה, מה מדברים. הם מצטטים מהארי הקדוש. אתה הולך למקובלי ספרד, קבלה ספרדית, גם כן. אין שם מישהו שלא, הכל בנוי על הקבלה של האריזל, אתה הולך לגאון מווינה, רבי חיים מוולוז'ין. הכל מבוסס על קבלת הארי, אין כזה דבר, אין משהו אחר. הרשש. הרשש, עוד אומרים, הוא גלגול של הארי, הוא בא להשלים את מה שהארי לא הספיק. כלומר, זה המשך ישיר של, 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 של הארי. אין אף אחד שטוען לשיטה אחרת, ומישהו טען לשיטה אחרת? זה כנראה נכחד, <laughs> כי זה לא, אף אחד לא, אף אחד לא, לא המשיך אחריו. אחידה, בן איש חי, זה קבלה ספרד מה? אור החיים? רבי, כן. רבי חיימא. גם התניא? גם התניא מבוסס על כתבי הארי. התניא אין לזה שום משמעות בלי כתבי הארי. אין שום... התניא זה בעצם בעל התניא, מייסד חב"ד, לקח את הזוהר וכתבי הארי ועשה קיצור. זה מה שהוא עשה. אבל הכל מבוסס על <תאז> זה. זה <תאז> אותם <תאז> מונחים. זה קצת יותר מרוכז, בטקסט יותר קומפקטי. אני קורא לתניה זוהר דייג'סט, זה כזה... <תאז> זוהר לייט. זה, כן, אבל זה, זה, עזר. בלי הזוהר ובלי הכתבי הארי, התניה אין לו, אין לו על מה לעמוד. הוא לא, מת, הוא לא מתיימר. לא מתיימר, אף אחד מגדולי הרבנים של חב"ד לא התיימר אף פעם לז, לג, לג, לזוז אפילו טיפה משיטת האריזה. אוקיי? Okay. והיום הביח חידות וניסים ונפלאות ותמיד דיורים, כי כמו שבכל ודור אלוהי הראשונים והאחרונים הפליח חסדו עמנו, כן היום הזה חשף את זוה קודשו ושלח לנו עיר וקדיש מן השמיים נחית, הרב החסיד המקובל אלוהי, כרשבי בדורו, כבוד מורנו הרב יצחק לוריה ז"ל, וממצר מצרים קראנו יה, עננו במרחביה, בארץ קדושה ובהרחבת ידיים. עיר גדולה לאלוהים של חכמים ושל סופרים צפת, תיבנה ותיכונה במהרה בימינו אמן, גליל העליון, כי שני שנים קודם פטירת הרב ז"ל בא אנוס ממצרים. על פי הדיבור, כי כן עוגד לו ברוח הקודש, כי הגיעה עת פקודת רוחו. או טו אתה הולך למות. ואתה צריך להשיבה על מקומה לאלוהים אשר נתנה לו, וגם זה במצרים ניצבה על פי הדיבור, והפקיד מזער מקצת חוכמתו הגדולה והנפלאה, כי כן ציוו במטיב תדרכיה, בישיבה של שמיים, לחיות את שארית חייו בארץ, כדי לגלות את כל מה שהוא יודע, ולשנות את ההיסטוריה. ואז בעלותו מארץ מצרים, סמך ידיו עליי, אומר רבי חיים ויטל, ואיר עיניי מקצת... הקדמות אמיתיות שורשיות שמסרו לי, שמסרו לו, ממיטיב תא דרקיה, וקודשא ברכו להחיות שארית בארץ. בעצם, מה שארי עשה זה להקים לתחייה את חוכמת הקבלה. ומפי אליהו ז"ל, שנתגלה אליו תמיד, ורשותה יהווה לי, נתן לו את הרשות לגלות תמיד רזין סטימין על התיקונים והזוהר, שלא נתגלו מימות, רשב"י ואלה. זה פשוט, זה תפנית היסטורית של איזה זכות. וגם היה יודע חוכמת הפרצוף ושרטוטי הידיים ופתרון חלומות על מיטתיו. ובגלגולים ישנים וגם חדשים, והיה מכיר במצח אדם מה מחשב, מה שחלה, מה שפסוק קרה בלעליית נשמתו לגן עדן בלילה. והיה מלמד פירוש שורש נשמתו, לכל התלמידים שלו. והיה קוראו במצחו זכויות ועבירות שחישב. והיה נותן לכל אחד ואחד תיקון. תיקון עווניו, ולחברים נתן להם ייחודים לכל אחד. כפי הבחינה מיוחדת או לשורש נשמתו אחוזה, בשורש של אדם הראשון, והיה יודע כמה טעויות נפלו בספרים. כי יש ורים שאתה, שהארי תפילות, שהארי אומר, לא אומרים את המילה הזאת. את ה... לא כותבים את זה ככה, זה ניקוד אחר. ממש, הרי פשוט עשה הגהות על ספרים. הוא אמר, כל הסיפור הזה, הרי אשכנזים עומדים בקדיש. למה כתוב בגמרא? הרי אומר, מישהו יכניס את זה בגמרא, זה לא שייך. הגמרא לא אמרה לעמוד בקדיש, לכן הספרדים יושבים בקדיש. אם אתה עומד, אל תשב, אבל כי זה לא, לא מכובד. אבל אם אתה יושב בקדיש, תשאר לשבת, האשכנזים עומדים. כתוב בגמרא, הרי אומר, זה האשכנזים לא עומדים. <laughs> הרי אומר, זה, מישהו יכניס את זה, זה, זה לא במקור, זה לא היה כתוב בגמרא. איך אתה יודע? ואיך חלק גדול מעם ישראל הולך? כי הוא אמר. מה, היית שם? <laughs> כן. ההוא <laughs> ראה בשמיים את הטקסט. הוא ראה בשמיים את הטקסט המקורי, הארי, של הגמרא. הוא לא מסתכל על העתקים. כמו גם בשיא בסידורים, שאומר, זה צריך לכתוב ככה, זה צריך לכתוב ככה, המילה הזאת לא שייכת, מישהו הוסיף את זה, את המילה הזאת זה תכתוב ככה, הניקוד הזה זה לא הניקוד הנכון. איך הוא יודע? ואיך כולם הסכימו איתו. כן. אברהם, יצחק ויעקב. כן, הם היו עם כל הידע, אבל אי אפשר בזמנם, עוד לא היה כלי לאן זה ירד. ברור, האבות הם הבסיס. הם השורש, כלומר, הכל בנוי על האבות. אוקיי, היה לנו שיעורים שלמים בזה. והיה יודע להכות בסנוורים. כלומר, אם הוא רצה שמישהו לא יראה משהו, הוא יעשה לו פלאש בעיניים, לא היה רואה. והיה יודע כל מה ששנו החברים. כלומר, על חברים למדו, הוא היה מספר להם, זה מה שלמדתם. היה מלא חסידות ודרך ארץ וענווה, ויראת השם, ואהבת השם, ויראת חטאו, וכל מידות טובות ומעשים טובים היה בו, וכל זה היה יודע בכל עת ובכל שעה ורגע. וכל החוכמות האלו תמיד היו מונחים בחיקו. ועיניי ראו ולא זר, וכל זה השיג מרוב חסידותו ופרישותו. אחר התעסקו ימים רבים בספרים ישנים גם חדשים בחוכמה זו. ועליהן הוסיף חסידות ופרישות וטהר וקדושה, וזהו הביאו לידי רוח הקודש, ויהיה אליהו זל נגלה לו לא תמיד. ואילו באתי לכתוב כל אשר קיבלתי עם אורי זל, לא יספיקו כל אורות אלי נוויות, כמפורסם לי קצת ולשומעים לקולי בחברתי. אמנם רצוני לעלות על הספר קצת מהקדמות הכרחי מאוד. כלומר, לא, מה אומר רבי חיים ויטל? מה שכתבתי זה קיצור של קיצור של קיצור של מה שהוא אמר לי, ומה שהוא אמר לי זה קיצור של קיצור של קיצור של מה שהוא ידע. אוקיי. רק מה שהכרחי, מה שהורשיתי לכתוב, ואף גם בקיצור נמרץ, כמציץ מן החרכים, הוא קראתי בשם הספר עץ חיים על שמי, ועל שם החוכמה, אשר תואמיה חיים זכו. ואכל ממנו וחי לעולם שכולו ארון. ארי חנפיני. אוקיי, okay. אז זה, אם כבר להבין את העניין, כלומר, זה בלתי נתפס, שזה איזה מתנה, שבעצם המתנה הזאת של הארי הגיעה לדור שהיה מוכן לקבל את זה. כלומר, אותם אנשים שחיו באותה תקופה בצפת, הם היו כלי לקבל את החוכמה של הארי. הם ידעו להעריך את מהו ומיהו, וידעו לשבת וללמוד איתו, ולחזור על זה, ולכתוב את זה, והם הבינו שהם עדים למעשה שבעצם מאז רבי שמעון לא הייתה הזדמנות כזאת. והם מסתובבים באותו מקום, בגליל העליון, איפה שרבי שמעון הסתובב. בין צפת, לפקיעין, לטבריה, לגליל התחתון, לגליל העליון, והארי מגלה. רוב הקברים שאנחנו מכירים בגליל, זה הארי, אמר, זה הקבר של ההוא, זה הקבר של ההוא, זה הקבר של זה, זה הקבר של זה. ומאז התחילו עם המסורת. מי, מי גילה שזה הקברים של התנאים האלה? הארי. איך הוא פשוט... הוא היה מסוגל, אומר רבי חיים ויטל במקום אחר, מה אתה חושב, שהם לא בדקו אותו? הם עומדים על איזה הר, ואז יש בית קברות ממול. הוא אומר, אתם רואים, שם, יש קבר, ראו זה וזה, ומצביע להם מרחק של יותר מקילומטר, ואומר, שם קבור איזה מישהו, הוא היה כזה, הוא חי בצפת, הוא היה כזה וכזה וכזה, הוא עשה כאלה וכאלה חטאים, עכשיו הוא משלם על זה כך וכך וכך, ומענישים אותו, ועכשיו הוא עכשיו בשלב כזה וכזה של העונש על מה שהוא עשה. והוא אומר, היינו בודקים אחריו, באמת היה כזה בן אדם. הם, הם לא קיבלו משהו, הלכו, בדקו. מה נראה לכם, יהודים מספרים להם וישר הם... כן, בטח, אין כזה דבר. ואנשים כאלה חכמים. זאת אומרת, הכלים יותר חשוב, פחות, פחות, פחות חשוב מהערים, זאת אומרת, בזכות הכלים האלו... זה... אם לא היו אנשים כאלה בשפת באותו זמן, מי היה מסוגל <coughs> ללמוד? כי הארי לא היה מסוגל לכתוב. הארי אמר, אני לא, אני, ברגע שאני מתחיל לכתוב, נשפכים עליי, כל הידע, כל ה... אני לא יכול, אני כל כך צריך להתאפק שאני מלמד אתכם שלא לחנוק אתכם. ורק רבי חיים ויטל היא היה מסוגל, כי הייתה לו נשמה שירדה מן השמיים במיוחד לזה, לקחת את הידע של הארי ולתמצת אותו, זה מה שהוא אומר, אני מתמצת פה. אני לא יכול לכתוב את הכל, הארי לא יכול להגיד את הכל. כלומר, אם לא היה מישהו שיבין את הארי ויחזור על זה עם החברים שלו, וילמד על זה, ואחר כך יש דברים שרבי חיים ויטל אומר, ושאלתי את החברים, איך זה בדיוק? כי אני שכחתי, כלומר, היה כלי. הארי היה בא לדור אחר, לא היה לו עם מי לדבר. יכול להיות שאפילו היו אה, מחרימים אותו, כלומר, בתור משוגע, כלומר, מה אתה חושב לעצמך? שרבי, כן, רק כשרבי שמעון סרב, אבל גם כן רבי שמעון, איך חז"ל התייח... איך הסנהדרין התייחסו אליו? די בתור מוזר. שהוא בא לבכות לרבי עקיבא, רבי עקיבא מספיק שאני ובראו העולם יודעים מי אתה. הוא היה מאוד לא... לא ממסדי. גם הארי, מישהו הציע לו להיות אה, הרב של צפת? לא. לא, בכלל זה לא היה המקום שלו. עצם העניין של המהפכה, כלומר, אנחנו כעם, ישראל, תופסים את עצמנו כמו שאנחנו, חלק גדול, אפילו שאנחנו לא מודעים לזה, זה המהפכה שאריה עשה. ושזה היה עם אנשים, הוא לא, לא בזבז את הזמן לדבר סתם, ללכת ול, ולדבר לפני המוני העם. כן, הוא היה מדבר פה ושם עם אנשים פשוטים, הוא לא היה סנוב. מה? הוא הגיע למטרה ממוקדת, הוא ידע שאין לו זמן הוא חייב להספיק, ואם הוא היה עכשיו מדבר לפני אנשים שלא מבינים מה הוא אומר, זה היה הולך לאיבוד. רק חודשים ללמד. כן, 18 חודשים ללמד. רק מי שיש כלי לזה, ובזכות המקובלים של צפת, שהם היו הכלי בשביל זה. שמונה. הבעל שם טוב גם ידע. הבעל נכון, הבעל שם טוב גם ידע. כלומר, הבעל שם טוב ראה דברים וכולי ואי אפשר להגיד שזה היה ברמה של הארי. אי אפשר להגיד. מה שהבעל שם טוב עשה זה לקחת את תורת הארי. רבי אשלג מסביר. שבן אדם תובע, אומר רבי אשלג, אתה לא עושה חשבונות של צניעות וכולי, אתה תופס מה שאתה מצליח ואתה מושך. בזמן של הארי, עם ישראל טבע, ומה שהיה בחוץ זה ההיגיון. תורת הארי זה היגיון צרוף. זה אלגברה, מתמטיקה, זה, זה היגיון צרוף. בזמן של הבעל שם טוב, עם ישראל טבע. זה אחרי, ה... אחרי השבתאי צבי, ואחרי התורת חלמניצקי. יהדות מזרח אירופה הייתה בפוסט-טראומה קשה מאוד, קשה מאוד. ו ו ובעיקר, ורוב האינטליגנציה, זאת אומרת ההנהגה הרבנית, של הייתה במצב של למה זה קרה לנו? כי אנחנו לא בסדר, ואנחנו לא מספיק צדיקים. והם היו בהטילו מרא שחורה על עצמם ועל כל העם. ובא ואומר, אתם לא קוראים בגמרא, שמי שלא נמצא בשמחה לא שורה עליו, לא נבואה ולא אורך הקודש ולא חוכמה. ואם הוא חכם חוכמתו מסתלקת, כתוב במפורש בגמרא. אתם עוברים על ההלכה במפורש. הם קראו לעצמם חסידים לפני הבעל שם טוב, משום שהם מתחסדים, והם היו צמים, ומטענים, ומסתגפים, וכן הלאה, ולומדים, ואומרים, איך זה שאנחנו לומדים כל כך ולא מגיע לרוח הקודש? הוא אמר, כן, כי אתם חמוצים כל הזמן. אתם ממורמרים. אתם כל הזמן ברגשות אשמה. לחשוב, זה די... איפה הם חיו? הם חיו בחלק המאוד הכי קתולי של אירופה, ששם כל הזמן אתה מסתובב רגשות אשמה על זה שנולדת בכלל. זה משפיע, לא בכלל אומרים שפולנים קרים וכולי. אתם ראיתם פולנים אור אורגינל? זה קשה מאוד. ראיתם פעם, הייתם פעם ב בדרשה של כומר קתולי, אני ראיתי כזה דבר, זה התעללות נפשית, קשה, להכניס אנשים לדיכאון. רגשות אשמה, אתה מצטער על הרגע שנולדת בכלל. אה, ראיתם כזה דבר פעם? נורא ואין, אתה אומר, מה, רגע, הם מתעללים באנשים, זה התעללות, זה לא חוקי לעשות כזה דבר. תכניס אנשים ל, לרגשות אשמה, שהבן אדם, אתה רואה, מתכווץ, הוא נכנס לקטטוניה, הוא לא יכול לחשוב כלום, כי הוא כל כך ב, באשמה. וזה, עם ישראל היה מקום כזה. והחסידות הייתה לקחת את אותם דברים, המילים של ארי, אין פה... וארי מדבר על זה המון, אבל, אבל זה לא... הבעל שם טוב פשוט כאילו שחרר את זה. כאילו, הכתובת על הקיר, אבל אתה לא, אתה לא קולט. העניין הזה של השמחה, העניין הזה של... אם אתה לא עושה את זה בשמחה, וארי אומר, אתה מתפלל ואתה לא בשמחה. אומר רבי חיים ויטל, מי שלא שמח זה אבון פלילי. אתה פשוט עובר על כל ההלכות, כי אתה לא, אתה לא מתחבר. איך אתה יכול להתפלל לפני בורא עולם ואתה בעצבות ובדיכאון? איך אתה יכול? אתה לא מקבל כלום. אתה, כי אתה לא, אם אתה עומד לפני בורא עולם, ואתה באמת מאמין בזה, אתה בשמחה עצומה שיש לך זכות כזאת לעמוד לפני בורא עולם, נכון? אז מה אתה עצוב? זה לא, זה לא עלבון, אתה בא למלך, ועומד עם פנים אה, חמוצות למלך. זה, זה, זה אלבון, לא? אתה בא למלך מלכי המלכים במקום להגיד, ברוך השם שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה, ואני עכשיו עומד מול בורא עולם. אני חייב להיות בשמחה. זה דברי הארי, אבל כאילו, הבעל שם טוב הקים את זה לתחייה, הוא לא המציא תורה חדשה. אין תורה חדשה אצל הבעל שם טוב. זה הכל מי שיודע את הארי, ואתה קורא את הבעל שם טוב, אתה לומד, הבעל שם טוב, התלמידים שלו, מגיד ממזריץ' וכן הלאה, כל אלה, ואחר כך שממש... זה, זה תורת הארי. אי אפשר להפריד. ואותו דבר, רבי חיים בן עתה, כל הפובלים הספרדים, מהבן אישך היחידה וכולי, זה הכל תורת הרי, אוקיי? הם לא מתיימרים אפילו להגיד שהם הם בונים על, ה, על היסודות שהרי הקדוש בנה. זאת טוב, זה ראינו. <עוד> לפי הרבים, נכון, אומר דבר בשם אומרו, רביגולה, נכון. כל האחרון, אומרים היום זה בזכות הארי. כן. מה שהארי, היסוד של ההבנה הרוחנית של היהדות של היום זה הארי. זאת אומרת, עצם התפיסה הזאת של להסתכל על כל היהדות, שלצערי הרב, חלק הגדול של היהדות של היום לא נמצא שם. שבעצם זה לא דת, זה לא מצוות, זה בעצם טכנולוגיה של התחברות ליקום כל כך, כל כך מדויק ומורכב ומאורגן ומסודר, שזה בעצם תוכנה. וכל מצווה ומצווה, איך שערי אומר, בשאר המצוות, הנה זה שאר תפוס ירושלים, תרסח. הנה, זה הטקסט ששאר שער המצוות. Mm. ודרך אגב, זה היה חסוי עד לא מזמן, לא הייתה את לזה, אבל היום, דרך אגב, מי שרוצה, אני עבדתי לפני כמה זמן על תרגום של <coughs> שאר הגלגולים לאנגלית. אני מגיע לאיזה מילה, לא נראה לי קשור. אני אומר, רגע, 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 בואו נראה. נכנס לבית, לאתר של הספרייה הלאומית, יש שם את שאר הגלגולים בכתב יד. של רבי חיים ויטל. ואני עובר, מגיע... בדפוס, הייתה טעות בדפוס, המילה הנכונה, בשער הגלגולים, בטקסט המקורי. כלומר, זה איזה, איזה, מדהים שיש לנו גישה, אתה יכול מהבית. רבי אשלג, בשביל למצוא כתבי יד של הארי, היה מחטט רגליים בכל הספריות הגדולות של אירופה. לא הייתה ספרייה גדולה באירופה שרבי אשלג לא היה שם כדי למצוא כתבי יד של הארי. מתוך זה לכתוב, הוא עשה את התמודי הספירות, לדייק את הכתבי יד המקוריים. אוקיי? אבל היום אתה לא צריך, אתה פשוט נכנס מהטלפון או מחשב לספרייה הלאומית, ויש לך הכל סרוק שם. איזה פינוק, מה? לכן הרב אשלג אומר, לא אני, הארי הכתיב לי. והרי אומר, לפני שהוא הולך לעולמו, והם בוכים שם, ורבי חיים יתעלו, הוא בוכה, איך... הוא אומר לו, אני אבוא לך או לתלמידים שלך, אני אבוא אליהם, ואני אגיד להם מה, מה לעשות. אני, אני אבוא אליהם, אם בחלום, אם בהקיץ, אני אבוא, ואני אעזור להם להמשיך. מי שיזכה בזה. פירוש הסולם, עד, עד פירוש הסולם, היו הרבה חכמים שאמרו אין קשר בין תורת הארי לבין הזוהר. כלומר, הם לא הבינו לא את הזוהר ולא את תורת הארי. <laughs> ורבי אשלג היה הראשון שפשוט חיבר את שניהם ביחד. כן. Okay. זה בשאר המצוות. <laughs> כדי להבין בעצם, ש... הבעל שם טוב לא חידש, זה פשוט הכל, חלק גדול מתורת הבעל שם טוב זה על זה. גם דע כי עושה מצווה, אין מספיק לו במה שיעשה אותם. לא מספיק <ש> לעשות <ש> את המצווה. אתה לא, אתה לא עושה מצווה כי כתוב, כי אתה יהודי, צריך לעשות את המצווה. הרי מצינו בדברי רז"ל שאמרו, כל העושה מצווה אחת מטיבים לו, ומאריכים לו ימיו. איך רוצה בזה, אמרו? כל המקיים מצווה פלונית, יש לו כך וכך, והנה אנחנו ראינו כמה וכמה מצוות שעושים בני אדם, ואינם מתקיימים דברי רבותינו, חס ושלום. הם עושים את כל המצוות, ותראה, הם לא, לא קורה להם מה שחז"ל אמור. בעניין גודל זכרם, אפילו בעולם הזה. אבל השורש הכל נשען עליו הוא שבעשיית המצוות, אל יחשוב שיהיה עליו כמסע. מה לעשות, בורא עולם אמר, יש לו קריזה, אמר לי פעם איזה מישהו. בורא עולם יש לו קריזה, תניח תפילין, זה שאלתי פעם חסיד חב"ד, למה לניח תפילין? מה זה קריזה של הקב"ד פה? אמרתי לו, סליחה. אני לא יכול להאמין במישהו שיש לו קריזות. אולי אלוהים שלך לא יכול להיות אלוהים שלי. לא נראה באיזה אלוהים אתה מאמין, ולשלי אין קריזות. נראה נורא כלום, אבל אנשים עד היום יש שמאמינים בזה. אם אתה חושב, זה מסע, מה לעשות, אבל קשה לי, אבל בורא עולם אמר, אני חייב לעשות. אבן ונאמר. והוא כאילו כמסע הוא ממהר להסירה מעליו, מה שנקרא מצוות אנשים מלומדה. אבל יחשוב בשכלו, כאילו בעשותו אותה המצווה ירוויח אלף אלפים דינרי זהב, ויהיה שמח בעשותו אותה המצווה בשמחה שאל הקץ מלב ומנפש, ובחשק גדול. כאילו ממש בפועל נותנים לו אלף אלפים דינרי זהב, אם יעשה אותה המצווה. וזה סוד הפסוק מפרשת כי תבוא. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ותור לבב. אתה רוצה לדעת למה זה קרה לך? כי לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה לבב. זה משה רבינו. זה לא צריך ללכת לבעל שם טוב או לארי. הוא אומר זה, הארי אומר, זה, זה משה רבנו אמר. כתוב במפורש מול העיניים. בשמחה לבב. אתה מניח תפילין, אתה שמח? אתה שמח שאתה מניח תפילין? את מדליקה נרות שבת? שמחה שאת מדליקה נרות שבת? את אוהבת את זה, את מכל... אז את עושה את המצווה. אם את עושה את זה כדי ש... כי מה לעשות, בורא עולם אמר, אוי ואבוי, אם אני לא עושה, הוא יכול להעניש אותי. אולי ילדים חולים, חס ושלום, אני מדליק הנאות שם. <אח> זה לא, זה לא מצווה, ולכן זה לא עובד. <אח> הרי אומר, אם אתה עושה את זה ככה, המצווה הזאת לא עובדת, למה? זה תקע בלי שקע. מה זה חשוב? בנית מצווה, הרמת מחשב, מכשיר, השקעת. לא השקעת בדבר שעולה שני שקל עתקה, ולא אכלס אותו לשקע. למה אתה מדברת איתנו לקו ימין? כי קודם כל, למה אתה בשמחה? כי אתה באמת מאמין שאתה התחברת למשהו, נכון? את התמוצה, קו שמאל. אפילו לא קו שמאל. לא הגעת לקו. אין שום קו, אין לך קו. לא שמת טסים, לא, <laughs> לא התחברת <laughs> לרשת, כלום. זה לא מצווה, זה ו. למה ו? כי מ"ם צ"יק זה בהטבש י"ו. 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 י"ו זה החיות. ו"ו. י"ו. זה הגוף, נכון? הגוף של המצווה קנית אתרוג באלף שקל. וואו. הלכת לכל הפוסקים, אחי, אחי. הכי... הכי כפה. אתה קונה, ויש, אתה הולך, יש שורה, יש פוסקים בשווקים של הארבעת המינים, אתה הולך לפוסקים, שהם יפסקו אם זה באמת בסדר. אוקיי? Okay. הלכת וכולי, שילמת אלף שקל, ואתה עושה את זה כי בורא אליהם, אתה רואה, אני שילמתי אלף שקל, עכשיו תוריד לי מן השמיים ברכות לכל השנה. אבל אתה לא מסתכל על זה בתור... זה כמו מישהו ששומע רדיו וחושב שיש גמדים שיושבים בפנים. ומדברים. והוא לא מבין שבעצם יש פה גלי רדיו, כן, אתה לא רואה אותם, אבל יש גלי רדיו. והגלי רדיו משודרים, לא מפה, ממקום אחר. והם מפעילים את הרדיו יחד, רק כשאתה מדליק את החשמל, כי זה צריך את החשמל כדי שזה יעשה אינטראקציה עם הגלי... זה כמו מישהו ש... מה הבעיה? שבכל אופן חשמל בא מהשקע או מהסוללות. הגלי רדיו באים מהתחנת כוח, מהתחנת שידור, אוקיי? פה הרי מסביר, המחשבה שלך היא זאת שעושה את זה. האתרוג הוא המכשיר רדיו. האתרוג הוא המכשיר רדיו. אבל אם אתה לא הכנסת את המחשבה, ואתה לא מבין שאתה מתחבר פה לאיזה, לרשת של עץ החיים, אז זה לא מתחבר, אז סתם, אז באותה מידה אתה יכול לנענע תפוח אדמה, או איזשהו כוס. או לא משנה, תן לי מה שאתה רוצה, לא יתקרה כלום. נכון, אבל אתה יודע, גם אם תיקח, גם במכשיר רדיו, הוא צריך להיות מכוון בדיוק על התחנה. לכן אם תיקח לימון, זה לא יעזור. אפילו תגיד, אבל בורא עולם אוהב אותי, בטח הוא יברך על הלימון. לא. צריך לתרום. לא לימון. לא גוי זה לא פפאיה. צריך... אבל צריך לקנות אתרוג כשר. אפשר למצוא את רוק כשר גם ב... 20 שקל, אוקיי? אני מדבר על העניין שאתה חייב לקנות את של ששר, אלף שקל. לא, גם הארי היה אומר לא להגזים עם הדברים האלה. כי זה לא מה שעושה את זה. ההגדרות של הכשרות של האתרוג הם... היום אנשים נורא מקפידים מעבר להלכה. למה? יש לנו כסף. אנחנו הרבה יותר עשירים מאשר פעם. פעם היה אתרוג אחד בכל הכפר. מה, יש את הסיפור על רבי אשלג, ששמע בזמן מלחמת העולם הראשונה, שהגיע לוורשה אתרוג, אחד. הלך ושכנע את אשתו שתמכור את כל התכשיטים, ועם הכסף קנה את האתרוג. וכל ורשה שמעו את זה, מהבוקר עד הלילה, עמדו בתור, כל ורשה שעמדו וניהנו את האתרוג של רבי אשלג. שמע את זה איזה עשיר אחד, הלך וחיפש איפה ה... מי קנה את התכשיטים של אשתו של רבי אשלג? הוא קנה את התכשיטים, נחזיר את זה לאשתו. אבל הוא היה מוכן, והיא הייתה מוכנה גם כן. בשביל אתרוג. עוד שנה מחפש לראש העין אתרוג עם זה מאוד קשה למצוא ש... לא, נורא. בשוק שיש שם 30 שולחנות אחד, יש אולי עם uh, כמה... לא, ההלכה, אם זה גדל בלי פיתם, אז זה קשה. גם אתרון בלי פיתם זה קשה. רק אם הפיתם נשר, אם בשולו, אז זה בעיה כבר. כאילו, הוא גדל בלי <אז> פיתם. כן. וזה סוד הפסוק, תחת השולה ואתה את השם יוקר בשמחה ותאו לבם. וזה סוד, רב בונא, דחד יומה שמח גאולה לתפילה, ולא פסק חוכא מפרפומי כל עוד יומה. זה גמרא. רב בונא, באותו יום, כתוב שצריך לחבר בין גאולה לתפילה. ברוך אתה השם גאה לישראל, השם שפתי תפטר. והוא היה עושה את זה, וכל היום הוא היה בשמחה שהוא הצליח לעשות את זה. <laughs> רגע, ויש סיפורים על האחד אחר שהיה שמח ממשהו אחר, כל אחד אומר, הרי, הרים מהשורש של נשמה שלו. ידע מה התיקון של הנשמה שלו, זה אתה צריך. אבל, באופן עקרוני, מה אתה אומר? שאתה שמח, שאתה עושה את זה, אז אתה, אתה מתחבר לזה. וזה יורה, פה הוא מסביר. וזה העניין שערי, לכל, יש לו הסבר לכל דבר. הוא מלמד אותך שיש לכל דבר הסבר. אל תהיו כסוס כפרד, אין הבינה. אתם לא סוס ואתם לא פרת, אתם לא בהמה. כי מה בהמה, אומר הזוהר? הבהמה אוכלת חציר. מי אוכל חציר, אומר רבי שמעון? זה מי שלומד רק את הפשט והדרש, ולא לומד את הסוד. זה כמו מי שזורע שדה של חיטה, קוצר, אוכל את הקש והתבן, וזורק את הגרעינים. כאילו, רגע, בשביל מה קצרת? הגרעינים זה העיקר, הקבלה זה העיקר, זה בעצם להבין מה אתה עושה. זה יורה על היות אמונת ביטחונו בבורא יתברך בתכלית האחרון, יותר משאם היה שכר מזומן לפניו. בפועל, אם אתה שמח, זה אומר שאתה מקב... אתה מתחבר. אתה יודע, יש לך ביטחון שעל ידי העשייה של אותה מצווה אתה מתחבר. כי אם היה לך ספק שאתה מתחבר, מה זה ספק? עמלק. עמלק זה כי רם לבבך, אתה... אז אתה עושה זה בקרירות, אשר קרחה בדרך. מה עושה לך עמלק? הוא מקרר אותך. כן, אתה לא צריך, מה, אתה צדיק קדוש, אתה אריה קדוש, אתה עושה סיג, סיגופים? לא. אתה עושה את המצווה. מה, אתה צריך לסמוך עם זה? מה, אתה... זה באמת. הוא מקרר לך את הלב. אם אתה עושה איזשהו דבר, זה לא משנה מצדקה ועד, ואהבת רכבו, ואתה עושה את זה בחום, בהתלהבות וכן הלאה, זה מה זה אומר? שאתה באמת מאמין בזה, אתה באמת מחובר בזה. וכפי גודל שמחתו, באמת ובטוב, ובטוב לבב הפנימי, כך יזכה לקבל עורר עליון. ואם יתמיד בזה, אין ספק שישרה עליו רוח הקודש. ועניין זה נוהג בקיום כל המצוות כולם. בן בית שעוסק בתורה, שיהיה בחשק גדול ונמרד בהתלהבות עצום, כאילו עומד לפני המלך, הוא משרת לפניו בחשק גדול למצוא חן בעיניו, לקבל ממנו מעלה יתרה וגדולה. אז העוצמה פה היא כל כך אדירה, כלומר שהארי הקדוש מקים לתחייה את כל, ה את כל המונח של מה זה יהדות, אוקיי? מה, עכשיו, מה קורה? התלמידים של הארי הקדוש לוקחים את הידע הזה ומביאים אותו לכל העולם היהודי, אם זה לתימן, לפרס, לבוכרה, לצפון אפריקה, בעיקר למרוקו, ל, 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 למערב אירופה, מזרח אירופה וכולי, תוך זמן קצר התורה הלוריאנית הופכת להיות ה... ואז רואים את ההמשכיות. כלומר, 200 שנה אחרי כן, זה עוד יותר. כלומר, שיש את החידה ואת אורח חיים הקדוש, ויש את הבעל שם טוב ולפני כן את הממש, ואת הרמח"ל. איזה פריחה, כמה, איזה ספרות שנכתבה, איזה עוצמות, איזה עולם, וזה, ואז באיזשהו שלב מתחילים לתרגם את הזוהר ואת כתבי הארי חלקית ל... ללטינית, שזה העותק שהיה, הזוהר, חוכמת הקבלה, זה נקרא קבל לנו דאטה, שזה התקציר של חמת הקבלה, זה היה הספר של ניוטון. ולייבניץ. ורבים מ... זה גם השפיע על כל התפיסה הזאת של כל היקום, זה בעצם מארג מתמטי הגיוני של כוחות. איך זה השפיע על מהפכת המדע? איך זה השפיע? כי... שוב, אני מזכיר, מי שזוכר היה הסרט הצופן של דווינצ'י ושם הוא מדבר על כל הגדולים האלה, מדה וינצ'י, בניוטון ולייבניס וכן הלאה, שהם, היה להם את הגביע הקדוש, ואז הוא מביא איזה שטות מהנצרות. לא, זה היה הזוהר והארי. זה, איך אני יודע? הם כתבו את זה. הם כתבו את זה. יש היום המון מחקרים. שמראים את זה בצורה מאוד מדויקת, כתבו את זה, הכתבים של ניוטון מדברים על זה. <ספר> בספרייה הלאומית. הכתבים של ניוטון מדבר על זה. הוא מצטט את הארים, מצטט את הזוהר, את רבי אבא, את רבי שמעון, רבי עקיבא, והוא כותב בעברית. ניוטון, אוקיי. <Okay>. לא לא, הם לא רצו, זה היה להם קצת בעיה להחזיק את הדבר הזה. הרי הם עדיין בהכחשה של... שהיהדות היא המקור. עכשיו, עוד להגיד שזה לא רק היהדות, זה גם ממשיך אחר כך הלאה. <laughs> זה, זה... טוב, ייקח להם זמן. לא יעזור. היום שהכל בחוץ, כמה כבר יסתימו? מנסים. Mm -hmm. אוקיי, אה, אז יש פה אה, עוצמה אדירה שבעצם, לצערנו הרב, וזה מה שבעצם... אה, שבסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, יש איזה סוג של כאילו המדע בא בתור נביאי השקר של הדור הזה. כל הפתרון לאיסורי האנושות נמצא אצלנו. והרבה אנשים עזבו פשוט, כאילו, כל מה שקשור למיסטיקה זה אמונות טפלות וכולי. כאילו להתייח... להתייחס אל הזוהר ולכתבי כאל איזה מיסטיקה. בהתחלה, כמו שאמרנו, ניוטון, דוידג'י, לייבנק, ממש לא. ממש לא, אם עדיין... אבל אחר כך זה לוקח כיוון של לנתק לחלוטין את הצעד של המיסטיקה, ולהעביר את זה למה שנקרא מדע צרוף. שזה שטויות במיץ עגבניות. למה? כמה אמיתות מדעיות מופרכות כל שנה. כלומר, לבוא עם כזאת גאווה שאתה יודע הכל, ולכן כל היתר זה שטויות. ולהבין, ולבוא ולהגיד שיש לך את התשובה לכל ה... זה בעצם חלק גדול מכל ה... כל התנועות מהקומוניזם. ואחר כך הפשיזם, ואחרי זה מה שיש היום. כל התנועות של הפרוגרסיביות העולמית וכולי, הכל מבוסס על הניתוק. אנחנו, עם ההיגיון האנושי והמדע, אנחנו יש לנו את הפתרון. ואז אתה רואה איך האקדמיה, שאנחנו כולנו ראינו בשנה האחרונה מה קורה לאקדמיה, השמדה עצמית, השמדה עצמית, שאתה מגיע למצב של כזה אגו צרוף של בורות, ואז אתה מגיע למקום שבעצם אין שום אמת מדעית, אתה בעצם הפכת להיות, הפכו את המרכזים האקדמיים ברוב העולם לכנסיות של סיכלות טמטום, גזענות וכל הדברים הכי לא... אה, בצורה הכי מופרעת. לכן, אנחנו, מי ששם לב, בעשרות שנים האחרונות הפקולטאות למדעי הרוח הולכות וגובהות. למה? כי הם הפכו להיות ל... התלמידים ישר, ישר מרגישים שפה שוטפים להם את המוח. מה? לא בגלל שאין שם כסף. למה אתה יכול היום אם... בישיבות. למה? גם בישיבות, נכון. לצערנו הרב, אני, שאני מלמד אצלי בבית, אני מלמד את התיירים, מה זה שבת לפי הרי הקדוש והזוהר, אוקיי? במקרה יש איזה עוד איזה עשרה עשרים בחורי ישיבה. באים אליי אחר כך ואומרים, אנחנו בחיים לא למדנו את הדברים האלה. למה עכשיו אני צריך ללמוד את זה? הייתי צריך להיות ילד. אף פעם לא הבנתי מה זה קידוש, לא הבנתי מה שבת. וזה חבר'ה שלומדים שנים בישיבות הכי, הכי מובילות בעולם. לצערנו, אבל גם זה מתחיל, אתה מתחיל לראות בישיבות גם כשמתחילים ללמוד כתבי את ה... בעיקר עכשיו בבעל הסולם, יש הרבה קבוצות. אנחנו באמצעו של תהליך, עדיין הסיפור עוד לא נגמר. עוד צעד קצת משאר הגלגולים, לקחת את כל העניין של גלגולים שמות, ולהפוך אותו מאיזה משהו אה, מיסטי של אה, שרלטנים למדע מדויק. שאר הגלגולים, הקדמה ג' נמצא כי בעת שנולד האדם בגלגול, כל הנפש בכללות חלקיה מתגלגלים שם. אבל עיקר הגלגול איננו, אלא לאותו לא חלק הפרטי המתייחס אל הגוף ההוא, הבא להתקן ממה שפגם בגוף הקודם. ובו תלוי השכר והעונש. אבל שארית חלקי הנפש, שכבר תיקנו בגיבולים הקודמים, נוטלים חלק בשכר, אבל לא בעונש. כאן נזכר למה? בכל אדם, בנפש שלו, יש חלקים שהם כבר מתוקנים, הם נהנים מהשכר, הם לא סובלים מהעונש. יש מא... אותו חלק מהנפש שלא תוקן, זה החלק שעובר את השכר והעונש. בגלל זה יש אנשים שאתה רואה, הם נולדים, והם, יש להם איזה פור, מה שנקרא. נכון? איזה, יש להם יתרון על היתר, הם כאילו, אה... אומרים, הם יותר בוגרים, יש להם אי מה? יותר מוכנים. כן, אז מה הם עושים פה? יש להם דברים, יש להם דברים מסוימים ללמוד. ויש כאלה שאתה רואה, זה רק אה, נפש מתחילה, עוד לא יודע להסתדר עם כל ה... אוקיי? זה תיקון שונה. כלומר, יש כאלה שכבר דברים מסוימים הם כבר תיקנו, הם לא צריכים לתקן את זה, הם באו לתקן דברים אחרים. אוקיי? אז מה? כל בני אדם נולדים שווים? לא. יש להם זכות שווה לאושר. אבל אנשים נולדו, אם, אם ברמת התפתחות שונה, ואתה צריך... באיזשהו מקום, אה, להיות מוכן לזה. אתה לא יכול להתייחס לכולם בשוויון. אתה מתייחס לכולם בשוויון בכיתה א', אז מה קורה? אלה שהם הרבה יותר מפותחים שכלית גם, אתה שם אותם בתור ילדים אה, מופרעים, נכון? שזה עוון נוראי. אתה נותן להם ריטלין, הם פשוט משומעים. ויש כאלה שבכלל שיטת הלימוד שלהם היא לא, היא לא לשבת ליד שולחן. דרך אגב, במשך אלפי שנים, בני אדם לא למדו לשבת רוב היום ליד שולחן. אין לנו את זה, זה גנטית, לא נכון. אוקיי? והנה, כיוון שהנפש הזו בכללותה סובלת עתה איסורים ועונשים הבאים אל הגוף הזה בחייו, מלבד מה שסבלה כבר בגופים ראשונים, של שאר ניצותיה, וגם סובל את צער המיטה הזאת, וצער שלאחר המיטה. מי סובל? מי שבא בגלגול. החלקים של הנפש שתיקנו בגלגולים קודמים, הם, הם לא עוברים את ה... הם לא סובלים. הם לא, הם לא עוברים צער ולא... ואת הצער של המיטה, הם לא. גם בתחיית המתים, הם לא יקומו בגוף הזה, הם יקומו בגוף שהם תיקנו. אמנם המצוות שעשתה בגלגולים הראשונים, וגם המצוות שעשה זה הניצוץ עתה, יש להם חלק מהם כנזכר. על ידי כך נשלמת תיקוניה ושלמותה. אמנם אם הייתה נוטלת חלק גם בעבירות, שעושה אתה זה הניצוץ, לא היה לעולם שום תיקון על הנפש. פה מראים משהו מדהים, אם תיקנת משהו, זה בלתי אדיר, אתה לא יכול יותר לקלקל את זה. כלומר, כי אומר אחרת, לא היה לזה סוף. <laughs> תיקנת, סוגרים את זה, חותמים, אתה לא יכול לקלקל את זה. כלומר, יש אנשים שאפשר לקרוא לזה סוג של מצפון, יש דברים, הם לא יעשו. הם לא יודעים למה, הם לא יעשו, עבירות, הם לא יעשו, לא, לא יעזור שום דבר, הם לא יעשו את זה. ויש אנשים שבשמחה הם יעשו את העבירות האלה. למה? לאלה הם כבר תיקנו את זה, ולכן אין מצב שהם יקלקלו את זה, ויש אחרים שהם עדיין, הם עדיין לא תיקנו את זה. כי אחרת, כי לעולם האדם חותם, עושים פשעים על, פשעיו, על חטאיו הראשונים שקדמו לו בגילגלים אחרים, ואין קץ אליהם, אבל כיוון ששאר חלקי הנפש אינם נותנים חלק ברשעת הניצוץ הזה, אלא בזכיותם, נמצא שהעבירות נשלמים להתכפר, אינם מתווספים. כלומר, מה שתיקנת הולך לחשבון, נחתם, אתה לא יכול לקרקע את זה. מה קורה עם בן אדם ממש, ממש, ממש חוטא? והזכיות מתחדשים ונוספים בכל גלגול, ניצוץ וניצוץ, ועל ידי כך יש סיום על בחינת הגלגול ותיקוני הסביבה, יש סיכוי. ואבין זה היטב, הנה דרך זה נשלמת הנפש בכל ניצוצותיה על ידי הגלגולים, עד שיושלמו להתגלגל ולתקן כל הניצוצות. מראש הנפש ועד רגליה. וכדין הסתיימין רגלין לעיתי משיכה. מה שנאמר, מתי יבוא המשיח שיכלו הנשמות מהגוף. מה זאת אומרת? שכל הנשמות שהיו באדם הראשון, תקנו עד שנגמר עד למטה. האלה שמגיעות היום זה מעכב, לכן זה נקרא יקביתה משיחה לכן, ה, ה, איך קוראים לזה, העוביות העצומה של הדור שלנו, שלא מבין רוחניות, זה לא נראה, כאילו זה כמו האור העבה בעקב, שהוא כל כך אין בו רגישות, שאפילו זה לא ויכוח. שאנשים בטוחים לחלוטין שכל העולם זה רק, כל בן אדם זה הרמ"ח של כימיקלים ואין שום דבר מאבן הזה. "תרמסם היה שכר מזומן לפניו בפועל, וכפי גודל שמחתו באמת ובטוב לבב הפנימי, כך יזכה לקבל אור עליון". זה שייך ל... לא, לא, זה נכנס שם בטעות. שנייה, וכל אחד מהם יקבור. הנה עשיין האולימפי, מי שמוביל בכפר הדלת גידות, עכשיו... עכשיו אתם גם רואים אולימפיאדה? ואם יתמיד בזה... זה קראנו פה. אוקיי, יש פה בספר רצח החיים, שזה בכלל דע כי טרם שנעשו הנעצלים ונבעו הנבראים. היו העליון פשוט ממלא כל המציאות ולא היה שום מקום פנוי בבחינת אוויר עקני וחלל. אלא הכל היה ממולא מנוער סוף פשוט אהוב, ולא היה, לא בחינת ראש ולא בחינת סוף, אלא הכל היה או אחד פשוט, שווה בהשוואה אחת ועוניקה או אין סוף, ההתחלה של העץ חיים תלמוד עשר ספירות, שזה בעצם, שכולל בפנים את תורת היחסות, ותורת המיתרים, והסינגולריטי, ו, וכולי, והמודל וה, הסטנדרטי של הפיזיקה, הכל, הכל, פסיכולוגיה. ויום אחד, נגיע לזה שזה יהיה חלק מהלימוד של כל מדע. ותורת וערי, והתגלה. פעם אחת ראיתי הכרה, ב-1994 יצאו שני ספרים נפלאים לאדם הפשוט להסביר על תורת המיתרים. אחד של מיצ'ו קאקו, שהיום אני יודע לומד קבלה, והשני של אה, אה, בראון, לא, ריאן גרין, ויצא אה, ביקורת ספרים בניו יורק טיימס, הייתי אז בניו יורק, ביום ראשון, במוסף של יום ראשון, בסנדאי אדישן, מה שנקרא, והייתה שם כתבת ענק, מדהימה, שמסכמת את שני הספרים. והכותרת הייתה שבעצם הייקום הוא מעבר למה שאנחנו מסוגלים בדמיון הכי פרוע לדמיין. להסביר ב... איך היקום זה בעצם בנוי מכוחות ועשרה מימדים ושנים עשרה חלקיקים ואיך זה נהרג ביחד וזה בכלל מעבר למה שהדמיון שלנו מבין שאנחנו אך... ובסוף אולי כמה זה דפים גדולים הפסקה מסיימת and it seems to be that the ancient Kabbalist prefigured this theory, ספיישלי רבי אייזק לוריא. כל זה המקובלים כבר כתבו את זה מלפני אלפי שנים. בעיקר רבי יצחק לוריה. ויגיע היום. אנחנו צריכים להיות אור לגויים. תודה רבה לכולם, שנזכה בזכות רבי הארי הר... הקדוש, שנזכה לפתוח את העיניים לנו ולכל עם ישראל ולכל העולם. באיזה עולם אנחנו חיים, ולצאת מהחושך ש, שאנשים נמצאים בו, שכואב כל כך, כל כך כואב, של הפיעוד, והפיצול, והפחד, וה... ואיך שרבי שמעון אמר, אוי למי שיקרה בדור הזה, ואשרי מי שיקרה ויוכל להימצא באמונה, הוא יזכה לראות באור שמחת המלך. הנה, אנחנו ממש בימים האלה. בהצלחה לכולם. <תודה> שבת תודה שלום. תודה רבה, שאול. אמן. שבת שלום.